בתחילת המילואים, אז זה עוד היה כזה שהיה הייפ סביב המילואים, ואת יודעת, ברי סחרוב שם מולו מטר על מטר, ואני כאילו רבה פה עם הילדים, כן. אז היו פעמים ששיתפתי בעיקר כזה, שתבין מה אני עוברת בבית. ההתחלה הייתה בלתי נסבלת. מה אפשר לעשות עם ילדים שגם הם פורקים את מצבם הרגשי? אין הרבה פתרונות. בסוף אני כזה מרגישה שהיום טוב הפך להיות יום שהיום לא צעקתי. כן, היו הרבה פעמים שהתפוצצתי, לא רגע אחד. היו הרבה. כמובן שאחר כך אכלתי על זה סרטים על למה עשיתי את זה. כי את פשוט עוברת כל כך הרבה, ואת מנסה לג'נגל וכל כך הרבה, וגם לך קשה, אבל גם להם קשה. אבל בסוף הם לא עושים את מה שאת רוצה. ואת רוצה שהיום הזה כבר ייגמר, כי די, את צריכה שנייה לשבת ולא לעשות כלום. לא מגיע לשבת הזה. ואז נגיד בערב הוא מתקשר, עמיחי, ואת מספרת? אז זהו, תמיד יש כזה את המתח הזה של האם אני מספרת ואז מה, אני אבאס אותך, או האם אני כזה אחסוך ממך כי אתה בשלך עכשיו ואתה במילואים. אז ניסיתי למונן, אבל בהתחלה זה היה כזה, נגיד, ארבל בטנטרום בבית, אז אני צילמתי לעמיחי ושלחתי לו, תראה מה עכשיו אני עוברת בבית. וואלה.